שלום לכולם מוריי ורבותיי, היום אנחנו בי"ז טבת תשע"ט, אנחנו חוזרים למתכונת שיעורי התנ"ך בהשראת חידון התנ"ך שהיה בחנוכה, שזכינו להשתתף וגם תלמידי זכה מקום ראשון בעולם, בהשראתכם, הציבור היקר שדוחף אותי לתת עוד שיעורים כאלה ואחרים. כלומר, בתקופות של החגים אנחנו יותר עושים פרשיות, הפטרות, פיוטים, ועכשיו ניכנס קצת יותר לתנ"ך. הנושא שלנו היום הוא מלכות בית דוד, שאנחנו כל כך רוצים וצמאים להחזיר אותה, לעומת מלכות אדום, מלכות עשיו, או המכונה בזמן בית שני, היא מכונה בסתם מלכות הרשעה. כן? אז בואו ניכנס לזה טיפה. אתם זוכרים את מלכי אדום בספר בראשית? אנחנו קופצים לכמה נקודות בתנ"ך, לא לומדים פרק ספציפי, אלא קופצים על כמה נקודות שעניינם מתי מלכות בית דוד, שזה יעקב, נאמר, ישראל, ומתי מלכות עשיו. זוכרים את הברכה שהוא מברך אותו? הוא אומר לו, תראה, אני מברך אותך עשיו, כבר נתתי את הברכות לאח שלך, אבל והיה, תחזיקו איתי עכשיו ראש, והיה, כאשר תריד ופרקתה הוא לא מעל צוואריך, כאשר יעקב ידרדר ולא יעשה את רצוני, אז ופרקתה הוא לא מעל צוואריך. איפה זה קרה? אם תראו רש"י בסוף פרשת וישלח, מראה לנו בתנ"ך איפה זה קרה. מי שעובר על כל התנ"ך יכול בלי הרש"י הזה להגיע. איפה זה קרה? רואים שהיו מלכים באדום לפני מלך מלך לבני ישראל. זוכרים את זה בסוף פרשת וישלח? פסוקים תמוהים כאלה, כאילו מה, מאיפה זה לקוח מלכים באדום? רוב הקבלה בנויה מאוד מאוד על הפסוקים האלה של מיתת המלכים, אבל זה עניין אחר. זה כתוב גם בדברי הימים. היו שמונה מלכים באדום, בלה בן באור, זוכרים? ושם עירו דין הווה, יובב בן זרח מבוצרה, חושם מארץ התימני, הדד בן בדד המכה את מדיין בשדה מואב, ושם עירו עביד, זוכרים? שאול מרחובות הנהר, תמיד לצלצל לכם שאול, כי זה איכשהו קשור גם ל... יש עוד שאולים בתנ"ך, שאול שלנו. יש עוד שאול בן הכנענית, ותמיד תזכרו שמילה מסוימת תמיד תחפשו אותה בכמה מקומות, כך שהתנ"ך יסביר לכם את עצמו, עוד לפני שיבוא פרשן, אתם כבר תשיגו אותו, ותמצאו את זה בתוך התנ"ך, כי תנ"ך מסביר תנ"ך. אז נחזור, שאול מרחובות הנהר, סמלה ממסרקה, ואחרון מוזר מאוד, הדר ושם עירו פאו, ושם אשתו מהתבאל, בת מטרד, בת מזהב, והילדים כאילו, מה הוא רוצה להגיד כאן? הכל שם קבלה. כן, יש מקומות שהרוב קבלה או חצי קבלה, שם כמעט הכל קבלה. היה בזה פשט שהיו מלכים באדום, פשט. לפני שהיה מלך לבני ישראל. מי זה מלך לבני ישראל הראשון בהיסטוריה? שאול. היה ניסיון כושל. גדעון, הבן שלו אומר, אבא, אני אהיה מלך, אבי מלך, היי, לא הלך. טיוטה, בסדר? וזה תמיד מבניה של רחל, זה בשבט מנשה. זה סוגיה אחרת, בניה של רחל מנסים, שאול מצליח ומעביר את זה. למלך העיקרי שאתה בו על המלכות הוא שלו. אצל שאול זה כמו שכירות דירה, המלכות. אצל דוד זה הדירה שלו, הוא קנה אותה, כן? ניר לדוד, כל הימים, על כיסו לא יושב זר, וכו' וכו' וכו'. אני אדבר איתכם קצת בקודים, כדי לתפוס מעט המחזיק את המרובה. אז תחזיקו איתי רגע ראש. אומר רש"י, תדעו לכם, שמונה מלכים היו באדום, ואיפה אנחנו המלכנו שמונה? אומר רש"י, כן, רואים את זה בתנ"ך, בספר מלאכים ובספר דברי הימים. דוד, שלמה, רחבעם, אביעם, עשה, יהושפט, יורם. כן? שכחתי אחד קודם. שאול. שאול, דוד, שלמה, רחבעם, אביעם, עשה, יהושפט, יורם. מה קרה אחר כך? קריסה. בית דוד, נגיע לזה. כנגד שמונה שהם, שמונה נרות שלהם, זה הרבה מסמל פה את חנוכה, יש לנו את השמונה נרות שלנו, וזה מדויק בתנ"ך, אני רוצה להיכנס איתכם עכשיו לפסוקים, זה ייקח שלוש שעות. מדויק בתנ"ך, בימי שאול כתוב, ומלך אין באדום ניצב מלך. אין! כי עכשיו אנחנו. עד אז אדום. או אדום, או ישראל. עם מלאך או רבה, זוכרים את יחזקאל כ"ו? יען אשר אמרה צור על ירושלים. או צור, מלכות המערב, מלכות רומא, או אנחנו. עם מלאך או רבה, צור, מלכות הרשעה. כן, נתנו על זה הרבה שיעורים. וזה והיה כאשר תריד, נדנדה. שמעתי שיש שיר ששרים אותו בבריטניה, הילדים. לא זוכר את המילים שלו באנגלית, סיסו, איסו, איסו וסיסו, יעקב ועשיו בנדנדה, אחד למעלה, אחד למטה. סיסו זה נדנדה, כן?
פעם למעלה, כמו ששרים אצלנו בגנים, נד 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 נד, מלמטה מלמעלה. זה ממש ככה. אין מצב בינינו לבין אומות העולם שאנחנו חיה ותן לחיות. זה בלע ותן לבלוע. תדעו לכם, זה לא חיה ותן לחיות. זה או אני בולע אותך או אתה בולע אותי, וסוגריים גם בתוך עם ישראל. או יהודה בולע את מלכות אפרים ומארגן אותה יפה, ואם הוא לא מתנהג יפה, אפרים בולע אותו על אותו עיקרון. אין חיה ותן לחיות. זה, כן, להעמיד את זה מסודר, כמו שאמרנו בשיעור הקודם, או שעה, ישועה, או אש, שזה ריקבון. טוב, אז מה כתוב, תעקבו אחריי, בימי שאול מלך אין באדום? שמונה עד יורם. בימי יורם, מי שיודע תנך מה כתוב? ויפשע אדום מתחת יד יהודה, אז תפשע לבנה בעת ההיא. כתוב שם עד היום הזה אפילו. כלומר, אחרי שמונה, אדום הרים הראש. וגם אם חזרו מלכי יהודה למלוך, כתוב עד היום הזה. כלומר, הם לא באמת מלכו בכיפה, או כמו שהיה צריך להיות, כבר אדום לקחה. כלומר, יש לנו שמונה ולהם שמונה. אז זה מדויק. בשאול כתוב, ומלך אין באדום ניצב מלך, וביורם כתוב, גם בספר מלכים וגם בספר דברי הימים, חברו הטוב, כתוב שם, אז תפשע לבנה אדום, ויפשעו אדום מתחת יד יהודה, עד היום הזה, עד היום הזה. כן? כתוב שם דברים מדויקים מאוד. יורם מלך יהודה מלך למד בית שמונה שנים, ובגיל למד בית, יש שם כל מיני דיוקים מדהימים. ואני ממשיך. טוב, מלכות יהודה. כשמלכות יהודה עושה את זה, כמו שאומרים, אז בדרך כלל הולך ברביעיות. בכלל, מלכויות בעולם, את זה שמעתי מהרב יואל בינון, נפלא מאוד להתבונן בזה, זה כתוב במערל, שזה רביעיות. בכלל, מלכויות בעולם, כן, בבל, פרס, יוון, רומא. ארבע מלכויות. כמו שדניאל רואה שם, ארבע צדדי העולם, ארבע מלכויות. גם בתוך פנימי אצלנו זה ארבע. תסתכלו בבקשה את דוד. דוד, שלמה, רחבעם, אביהם. גם כמותית, הם היו הרבה זמן, היה שקט, דוד 40, שלמה 40, רחבעם פחות 17, אביהם 3, כבר זה יורד, ואז מישהו חדש, פותח סריה חדשה, כמו רביעיות, עשה 40 שנה, יושפט, יורם החזיה, יושפט 25 שנה, יורם 8 שנים שדיברנו עליו, והחזיה שנה אחת, המלך אחי, הוא קורס, מרוב שהוא קורס והוא... איך לקרוא לזה, מלכות יהודה מבוזה בזמנו, תכף נראה למה, כי זה גם היא קשרה קשרי חיתון עם מלכות ישראל, זה עוד סוגיה. אז אתה רואה שמחליפים לו את השם שם בספר דברי הימים ב', הוא קוראים לו פעם אחת אחזיה, מלך שנה אחת, כן, אחר כך יהואחז, ולמטה עזריה, כאילו התנך מזלזל בו כזה, אין לו שם, שם זה מלכות. וגם מלכים שהם לא חשובים, שהם... שליליים, הרבה פעמים לא כתוב שם אימם, למשל אחז, כי השם של האימא זה מאוד חשוב, כן? יש שני מלכי יהודה שלא כתוב השם של האימא שלהם. אחד, אחז, שזה לא כתוב, כי בעצם אין לו ממי לינוק את המלכות, נאמר את זה בשפה קבלית, וגם את מיודענו, דוד המלך, אבל שם כתוב ששמואל רצה להסתיר, כי לא ידעו מי אימו בדיוק, האימא הייתה שם ממזרות וכו' לבר. בסוף התברר שהכל בסדר, ניצבת בת הדאל, אומרת הגמרא. טוב, נחזור לרביעיות. מלכות זה רביעיות. רביעייה ועוד רביעייה, שמינייה, זה היה, בוא נאמר, מלכות בית דוד עד יורם. דוד צפה שתהיה קריסה כמעט טוטלית בימי יורם. ועל זה אמר בתהילים, כי יצפנני בסוכו ביום רעה. הוא צפה את זה. כי הצפינו שם את התינוק יואש, בקודש הקודשים. תכף אני אסביר. שלוש פעמים מלכות בית דוד עמדה לקרוס, ובגלל ההבטחה לתת לו ניר, זה המשיך. פעם אחת בימי פה יורם, פעם שנייה בימי יחוניה, שהיה בכלא ולא היה לו המשך. סיפור שלם, שנולד לו אסיר ושלטיאל, וכך מסתיים ספר מלכים, שמלכות יהודה חזרה לעצמה, ארוחתו ארוחת מלכים, ופעם בימי בוסתני גאון, שזה סוגיה אחרת מעניינת, שקשורה גם למשפחתה של אמא שלי, משפחת ברדוגו, שעמדה לקרוס וחזרה בסיפור הפורסם על בוסתני, שקלה מלכות בית דוד וחזרה. טוב, זה המקרו. עכשיו במיקרו, בואו ניכנס בפנים.
אז יורם, מה קרה שם? יורם יכול היה להיות מלך מדהים, וככל שאתה רואה שהוא שלילי, זה אומר שהוא יכול היה להיות חיובי. כועסת הגמרא וחז"ל ורש"י מסביר על עשה. למה הרשית ליושפט בנך להשיא את הבת של אחאב מלך יהודה, עתליה עם יורם? מלכות ישראל ומלכות בית דוד עושה... למה? זאת מחשיבה את זאת. זה לא מחשיבה רק. זה... כשאתה נושא בת של מלך, זה אומר שאתה רוצה את המלכות. אז יורם לוקח בת של מלך. בזמנם היה מאוד חשוב. יושפט קשר קשרי חיתון עם אחאב. בא איתו למלחמה, כמוני כמוך, כעמי כעמך. לא אהבו את זה. למה? בעצם יושפט, מי שקורא, היה מלך מדהים. ספר דברי הימים מהלל אותו. מעריך בו. אבל אתה רואה שהוא בעצם רצה לקחת את אחאב ולקדש את הכל ולהשתלט. כמו שדוד. להשתלט השתלטות נכונה. ולא היה, לא צלחה בידו, אחאב. בסוף, מלכות ישראל השתלט. כלומר, זה כמו שאמרנו בהתחלת השיעור. זה נדנדה. מה שקורה בינינו לבין אומות העולם זה לא חייב ותן לחיות, זה בלע או תן לבלוע. וכן, בתוך ישראל. כי זה, מה שקורה בישראל זה מיניאטורה של העולם. בני לאה ובני רחל זה לא סתם ככה בשביל הקישוט. זה או אני בולע אותך ומסדר מלכות כמו שתריך בן דוד קוראים לזה. מה שבעזרת השם אנחנו מחכים לו כל דקה. כי עכשיו אנחנו, הרבה רבנים מגדירים את התקופה הזאת של בנימין נתניהו כמי שרואה קצת לעומק, רואה שזה סוף דשדוש פרפור של משיח בן יוסף, סוגיה אחרת, נחזור אל עצמנו. ותחילתה של מלכות בית דוד, איך שלא יהיה. כללי מאוד, בערך מאוד. אבל נכון מאוד גם. פוסט ציונות וכל זה. אז בוא נראה את מלכות בית דוד. למה התחתנתם? מה, למה התחתנו? מלאכיו זה מלך חשוב. מרוב שהוא היה חשוב, מלכות ישראל רצה לחבור אליו, יהודה רצה לחבור אליו. אבל בעצם יהודה רצה לקדש אותו, לא הלך. בסוף, תכלס, מה יש לנו עכשיו? יורם מתחתן עם עתליה, הבת של אחאב, וממנים אלישע הנביא, תחזיקו ראש, ממנה את יהוא להחריט את בית אחאב, הוא מצליח להתנקש ב... גם ביורם, גם באחזיה וגם באיזבל. אבל עתליה רואה שמתו ילדי, שמת הבן של האחזיה, אז ותקום ותאבד את כל זרע הממלכה. כן? מספר מלכים. ב', פרק י' א', משהו כזה. ותקום ותאבד, ובדברי הימים כתוב ותדבר. היא שמה להם, בוא נאמר בקיצור, שם באוכל. כל זה כתוב במדרשים וגמרות, לא צריך אותי. היא שמה להם שם באוכל, רצתה להשמיד. אני לא, מלכות ישראל לא מולכת, כי הרגו את יורם מלך ישראל, היו שם שני יורם ושני אחזיה, תתבלבלו. את יורם מלך ישראל, כי אחד העתיק מהשני, כבר ניסו לדמות. אז אף אחד לא ימלוך. או אני או אף אחד. ראתה שמת אחזיה בנה, מלך יהודה, אז היא אמרה נהרוג את כל משפחת בית דוד, לא לשיר אחד. בישראל יהוא הכרית את מלכות, אז אין אף אחד. עתליה מולכת על הארץ, אתם יודעים, נכון? שש שנים. אישה. אישה מולכת על הארץ, מעניין הביטוי הזה, על הארץ, כל הארץ שלה. מה קורה בזמנו? למה יהוא שנמשך על ידי אלישע לא עושה את העבודה? כאילו גם הוא מתחבר. אני באתי רק להתנקש במלכות בית אחאב, אבל עוד לא למלוך, יש פה אחת מאוד חזקה. ואז קורה הנס הגדול והנורא, שחלקם מכירים אותו מהפטרת שקלים. תינוק קטן, שכנראה לא אוכל, אז אי אפשר לשים לו סם באוכל. אז המנקת... לוקחת אותו הצידה, מחביאה אותו בקודש הקודשים, גן ילדים. מי מגדל אותו? יהוידע הכהן הגדול. מי גנבה אותו משם? אני אומר את זה בקיצור. יהושבע! שימו לב ל... תכף נראה. מה זה יהושבע? כשיש מלכות יש שבע. ובין שבע שנים יואש במלכו. היה יאוש גדול ממלכות יהודה. ולכן קראו לו יואש. וכשיש דבר כזה, בדרך כלל זה מלך שמביא איתו אחר כך שיפוצים למקדש, כמו שקורה עוד כמה עשרות שנים עם יושיהו. יש יאוש, הגיעו לנקודת האל חזור בגלות, אמרו לחולדה מה עושים, אמרו לה אין מה לעשות, טוב, שיפוץ המקדש, אני אסביר למה. כשהמלכות קורסת, אז חוזרים, מתכנסים פנימה, אולי הכהונה תציל אותנו. וזה מה שקורה. אתם מכירים את זה אולי מהחשמונאים. אין מלכות? טוב, מתתיהו. היי.
מאיפה לקחו את הרעיון הזה? מהתנך, כרגיל, הכל מהתנך. הכל אבל, לא הרוב. קרסה מלכות בית דוד, הכהן הגדול פיקח, היא הוידה, הפטרת שקלים, יושב אשתו, שהיא אחות החזייה, גונבת את התינוק הזה, מחביאה אותו בקודש הקודשים, זה אסור, אבל פיקוח נפש, מגדלת תינוק שקוראים לו יואש, כן, שימו לב, הקריסה שהייתה לפני כן, עשה 40 שנה, יושפת 25 שנה, יורם 8 שנים, החזייה שנה אחת ובום, אפס. כמו שכתוב בדברי הימים, כי אין לעצור הממלכה ליהודה, אין יורש עצר. טוב, התליה לא יודעת שמכינים לה מלכות חדשה, ו... אני נכנס פה בעצם חידוש מלכות יהודה, בזכות הכהנים... כשהמלכות קורסת, מי מחזיק אותה? הכהונה. והכהונה הפכה להיות שם ממש מבצר. היא יודע שם לוקח חנית ושלטים ועניינים ומסדר את העניינים צבאית, כדי שאם התליה תבוא אנחנו נתקוף אותה, והוא ממית אותה, והוא זוכה. יש לו דין של מלך כמעט, יודע הזה. היחיד בקברי בית דוד, יש שם 11 קבורים. 10 מלכי דוד כשרים, דוד, שלמה וכו', הכשרים. ויהוידע קבור בעיר דוד, הכהן הגדול, כי הוא ייסד את המלכות. הוא מתתיהו הראשון! יכול להיות שהם גם קשורים משפחתית כנראה. כנראה, כהונה. הוא אומר, רגע, רגע, ברגע שהכל קורס, בית המקדש הופך להיות המבצר הצבאי. הוא מארגן משמרות, חיילים, עניינים. התליה באה, אומרת, מה, יש קשר קשר, כמו שכתוב שם, יש פה מלכות שזה, כן, כן, כן. הקדוש ברוך הוא עשה נס, דוד התפלל לזה בתהילים, כמו שאמרנו, כי יצפנני בסוכו ביום רעה, הסתירני בסתר העולו, בצור הרוממני, הנה, יואש, מלך מדהים, עוד פעם מתחילה רביעייה, יואש מולך 40 שנה. ואחר כך זה, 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 זה שונה, איך זה הולך שם? יואש, אחר כך, תזכירו לי, ברח לי. המחזה יואש, המציאה, עוזיה, יותם, כן? יש פה את היסוד של הרביעיות, גם צריך להסתכל עליו בפנים. רביעיות יש גם ביהו, ביען אשר רטיבות ועשית את מה שרציתי, בני רביעים ישבו לך על כיסא ישראל, וכן היה, כן? יואש, ירובעם השני וזכריה. הוא אשר אמר השם אל יהוא, בני רביעים. מלכות זה רביעייה. אז השקענו עכשיו הרבה במלכות בית דוד. בוא נחזור לתחילת, לכותרת הראשית שלנו, שזה רגע, מה קורה עם מלכות אדום? מלכות אדום גם אמרנו נותנת שמינייה, או שהיא למעלה, או שאנחנו למעלה, כמו נדנדה, כמו שאמרנו. צריך, האמת היא, בשביל ללמוד את זה טוב, צריך לעבור על ספר מלכים, ואחר כך עם שקף, דברי הימים, את כל המילים שמשתנות שם, וממש עם פינצטה, כי דברי הימים, בניגוד למלכים, שמדבר על מלכי יהודה וישראל לסירוגין, אתם זוכרים, דברי הימים מדבר רק על מלכות יהודה. אין לו, לא מתעסק עם מלכי ישראל. הוא כותב שם, רק בהקשר של מלכות יהודה. פעם אחת מופיע שם ביטוי תמוע, אחז מלך ישראל. מרוב שהוא עשה את מעשה ישראל, הוא נקרא מלך ישראל, הוא באמת מלך יהודה. אבל זו סוגיה בפני עצמה. בכל אופן, זה היסוד הזה של נדנדה, שהתחלנו בו את השיעור, בזה נסיים. את זה אומר יחזקאל בפרק הו שם. היא מלאה החורבה. או אנחנו, או אתם. זה עיקרון שמנחה את התנך. או ירושלים כלילת יופי, כמו שכתוב באיכה, הזאת העיר שיאמרו כלילת יופי, מסוסי לכל הארץ, או מי לוקחת את הכתר המזויף, צור, יען, אמרה צור, אני כלילת יופי. כן? בפרק אבזיין כבב שם ביחזקאל. כלומר, כלילת יופי לי יש את הכתר. זה השפחה והגבירה, זה הכל אותו עניין. כלומר, עכשיו הגבירה חזרה הביתה, אומרים לה חיקוי לשפחה, את יכולה לפנות, והיא לא מוכנה. האנשים מאמינים בחיקוי, מרוב שמתרגלים לחיקוי, אומרים לו, תשמע, הגיע המקור. לא, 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 לא יכולים. זה מה שקורה גם לא, אולי לחילוניות היום בישראל. החיקוי, שזה מלכות התרבות המערב, התרבות ארצות הברית, כל כך יפה וכל כך מרשים שנתפסים בו. אומרים לו, תשמע, המלכה חזרה הביתה, הגר הלכה, חזרה שרה. המלכות האמיתית, המקורית, חזרה הביתה. אנשים לא מאמינים, מה, אנחנו, מה, דתיים, מה, לא, זה לא רציני, זה רק שטיבלים כאלה שלומדים תורה. לא, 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 לא. המלכות חוזרת.
אומנם היא עוד לא נבנתה כמו שצריך, כלומר, היא חוזרת הביתה. העניין הזה של המלכות חוזרת הביתה זה אחד הדברים שצריך לזהות. קשה מאוד לזהות שאתה בנקודת זמן של 50 שנה לפה, 50 שנה לכאן. אבל זה קורה. בכל הפיוטים שלכם יש, שפחה כי תירש גבירתה, החיקוי כל כך מוצלח. כן? מה זה החיקוי? דיברנו על זה שאוניברסיטת קולומביה חרתה על דגלה י' כ' ו' כ'. לא יודע אם היא מקיימת את זה. אוניברסיטת יל, כתוב שם אורים ותומים, בעברית, לא באנגלית. אוניברסיטת דארטמות, כתוב שם אל שדאי. וואו. הם לקחו, החיקוי לקח דברים של המקור, עשה אותם יפה וזהו. ליך שתחזור הגבירה, מלכות בית דוד, ואימה, הנבואה תחזור, כמה שזה נשמע הזוי, זה אמיתי מאוד וזה קורה כל שנייה, לאט לאט האקדמיה תשקע, והיא תהיה, יכניסו את זה למחסן. זה... יאפסנו את האקדמיה. כלומר, זה יהיה עלוב יחסית לאור האדיר שעומד להגיע מהנבואה, כשתחזור לך במקביל. כלומר, מה, איזה אור? לא יודע, לא אני ולא אתם יודעים. אז בגלל זה אנחנו אומרים, איזה אור יכול להיות? יותר מהאקדמיה המדהימה היום, המדע שכובש כל חלקה טובה. כן, כן, כן. הוא מכשיר את הדרך לגבירה. עד עכשיו חוכמת יוון. חוכמת יוון, אין, כל יום יש תגלית. סבבה, כמו שאומרים. מפנה את המקום למלכה. כשהיא תחזור הביתה, כולם יהיו רקחות, טבחות ועופות. זאת מלכות בית דוד. כשהיא תחזור, לא רק במובן הפשטי, שכל המזרח התיכון פחד מדוד המלך, אלא במובן האור הגדול שיתגלה ויחזור לעולם, השכינה תשכון כסדר הנכון, ולא כסדר ההפוך, אז זה ייראה. עכשיו אני אומר את הדבר, כשהוא עוד לא קורה, אז אתה אומר, מה אתה אומר? אבל זה מגיע, זה בחיתולים, זה מתבשל, כן? זה תהליך. שנזכה בעזרת השם למלכות בית דוד ולנבואה שתחזור במהרה בימינו, אמן. תאמינו, כן?